בעקבות גילוי פרשת עמנואל רוזן, הגילוי של החשדות בעבירות מין מצידו, התחלנו, רויטל מדר ואני, בקמפיין ציבורי לביטול חוקי ההתיישנות, חוקי ההתיישנות שלמעשה מונעים מנפגעות אלימות מינית רבות להתלונן נגד אלו שתקפו אותם. אני כנפגעת גילוי עריות יכולה להעיד שלקח לי לפחות 12 שנה כדי להתחיל להיזכר בהתעללות המינית שאבי ביצע בי. מזה שנים רבות מאוד אני מובילה קמפיינים פמיניסטיים, ואני יכולה לומר אין מניסיוני ואין מניסיונן של נפגעות ונפגעים, לרובם לוקח שנים רבות מאוד להיזכר, ולא רק להיזכר בתקיפה המינית או בהטרדה המינית או בגילוי עריות שעברו, אלא לגור כוחות כדי לתבוע את התוקפן. אין התיישנות על אלימות מינית. כל התיישנות או כל ניסיון להכיל התיישנות על אלימות מינית משמעה השתקה נוספת של נפגעות אלימות.